תודה ענקית, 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 ישי לסנר. יש מבורך, אני מכיר אתכם. אני רוצה להודות לעצמת שמצמלת, לסיוון של הרב המורה שלנו. לסיוון של הרב המורה שלנו, לכל החבר'ה של הסאונד, לאמי, לכל מי שעזר, לתמורה. אני רוצה להודות במיוחד למורה של יחידי גבינסקי. ולהודות לחברים שלי מיבי ולפייץ. אני רוצה גם להודות למשפחה שלי שהייתה חוגג. בלי המשוגע הזה, סביבי לכל מקום. תודה, אתם לא רואים כאן. השיר הבא, קוראים In the Wee Small Hours of the Morning, זה כבר לא יודע. הוא לא מובן, אני חושב שאפשר לדבר על אהבה וגאווה, אבל אני חושב שבכל אחד יש את הבן אדם הזה שאני מבין. זה In the Wee Small Hours. Thank you.
Thank you.